כן, מה השאלה? השאלה היא כזאת, יש המון המון אנשים שנגיד לא מגיעים לכאן או לא שומעים אותך, כי אומרים הוא מנסה למכור את הספר. אולי תסביר להם כאילו אחת ולתמיד את האמת, כי יש המון המון אנשים... התשובה פשוטה. התשובה פשוטה, את האמת אי אפשר להסביר להם, כי הם אפילו את עצמם לא מבינים. אתה רוצה להבין אותי? שמישהו מאלה שלא מבין אותי, שיסביר לך למה הוא אוכל. אפילו את עצמו הוא לא מבין, אז איך הוא יבין אותי? אבל כל אחד צריך לדאוג לאינטרס שלו. האינטרס שלך זה להבין כמה שיותר. כשאתה מגיע, אתה מבין יותר. כשאתה קונה את הספר, אתה מבין יותר. לא משנה לך מה. נניח שאני הכי מושחת, הכי זה לא משנה. נניח שגם כל מה שאני אומר זה שקר. יכול להיות שכל מה שאני אומר זה שקר. כשאתה קורא את הספר, אתה מבין, יש לך עוד פרספקטיבה על המציאות. זה מקרב אותך להבין את האמת. הרי בוא נניח שכל מה שכתוב בספר הזה זה שקר. נניח, אוקיי? אבל כדי להבין את האמת, אתה לפני כן חייב גם להבין את הפרספקטיבה הזאת. אתה לא יכול להיות בטוח באמת באופן מוחלט עד שלא תקרא את כל הפרספקטיבות. אי אפשר להגיד, תראה, אני בטוח שזאת האמת, אבל אני עוד לא יודע מה הוא אמר. איך אתה יודע? אתה צריך לעבור על כל הפרספקטיבות. לכן, גם אם זה שקר... רגע, אז מצד שני, אני חושב לעבור על עוד פרספקטיבות. לא, תקשיבי. אם הספר הזה לא מחדש לך כלום, אם את אומרת, עזוב, לא צריך, כל מה שכתוב פה אני יודעת, אל תקריא. בסדר, אל תקריא. אבל ברמה הפרקטית, כל אחד ואחד יודע שלא כל מה שכתוב פה הוא יודע. לא שאתה לא יודע את המילים. את הרעיונות, יש פה רעיונות שלא חשבת עליהם עדיין. איך אתה יכול... נניח שכל מה שכתוב פה זה טעות, נניח. אבל ברמה המעשית, אתה לא יכול להיות בטוח במשהו מסוים עד שלא בדקת אותו מכל הכיוונים. עכשיו, הדבר הזה עוזר לך לבדוק את המציאות יותר טוב. אני, כשאני חיפשתי את האמת במרכאות, השיקול היחיד שלי שהיה אם לקנות ספר או לא, אם ללכת או לא, רק אחד, האם הדבר הזה יגרום לי להבין יותר טוב את המציאות או לא, זהו. לא אכפת לי אם זה טוב, לא אכפת לי אם זה רע, לא אכפת לי אם זה אמת, לא אכפת לי אם זה שקר. אבל יש אין סוף דעות ואין סוף ספרים. אבל יש אבל מכנה משותף, יש הרי פילוסופיה, יש כאילו משהו מאחורה, יש איזה קונספט, איזה גישה. יש גישה. עכשיו, אבל יש... דבר, יש שאלות, עכשיו, אבל יש גם דוגמה, נגיד שעכשיו תקראי 100 ספרי כלכלה. אם סיימת אותם, מה הסיכוי שהספר המאה ואחד יחדש לך? מה את לא יכול לחדש? חידש לך איזה משפט, זה תמיד אבל אותו קונספט, הוא רק הראה לך עוד צורה של אותו דבר. אבל פה בפועל יש לך כיווני חשיבה שלא חשבת עליהם קודם. פתאום תשאל ככה, תבדוק ככה. יש כיוונים חדשים. עכשיו יכול להיות שמה שיש פה מוביל בסוף לגיהנום, יכול להיות. אני לא, אני אומר זה מוביל לגן עדן, יכול להיות שהגן עדן שלי זה הגיהנום, יכול להיות שאני דפוק, ובעיניי מה שנקרא גן עדן זה גיהנום, והגן עדן שלך זה הגיהנום אצלי, יכול להיות. לפי האסלאם, אם אתה דפוק, אז אתה בטח בגן עדן. אולי, בסדר גמור, אם אתה כל כך דפוק, אז אתה מצבך טוב, בסדר, יכול להיות. אם אתה לקח את משנתם, אז אם אתה לא משנה, מה שאני בא להגיד, אני לא אכפת לי, אז תקשיב, לא אכפת לי אותי, לא רוצה להיכנס לשם, אני אומר משהו אחר, בפשיטות, אני מוכר את הדבר שאף אחד לא מוכר, בעיקרון, כולם מוכרים לך חשיבה חיובית, חשיבה שלילית, קבלה, רצון לתת, רצון לקבל, מה שאתה רוצה, נותנים לך. אני אומר, עזוב אותי מהאינטרסים, פעם אחת בוא תנסה להבין. עזוב, יכול להיות שאתה תסבול מזה, יכול להיות שיהיה לך טוב מזה, יכול להיות שתשתגע, יכול להיות שתמוד, יכול להיות שתחיה, לא אכפת לי. אתה פעם אחת רוצה להבין את עצמך? לא, זהו, אתה רוצה להבין את עצמך? מה שיהיה יהיה, לא יודע. עכשיו זה עוזר לך להבין את עצמך, זה הכל. והאדם צריך לעשות את האינטרס של עצמו. אל תעשה בשבילי, שלך. אתה באינטרס שלך, כשבן אדם מגיע לפה, ברמה המעשית הוא מבין יותר טוב את מה שמדברים איתו. זה פרקטי. בפועל, למה להגיע לפה זה יותר חשוב מאשר לשמוע בווידאו או באתר או לקרוא את הספר בלבד, ולא גם וגם, למה זה? כי העברת המידע היא ביותר ערוצים. שאתה בווידאו, נגיד שאתה קורא ספר זה רק טקסט. שאתה רואה וידאו, אז נגיד יש לך את הספר, נגיד, אז זה גם טקסט, אבל זה טקסט ווידאו, בדו-ממדי. אבל שאתה פה יש לך תלת ממדי, ויש לך שמע, ויש לך, זה יותר חווייתי. זה יותר, לא האנשים, לא אכפת עם האנשים. האנשים זה שיקבע איתך פגישה. לא, אבל עליי, אין אנשים. מי שבא לפה, מבחינתי, הוא בא בשביל האנשים, שבא בשביל האנשים. אני לא אגיד לו לבוא בשביל לפגוש אותך. אני אומר, מבחינתי, אתה רוצה לאנשים? אני בא, שבא בשביל לפגוש את האנשים המעניינים, אתה תמכור את המוצר הזה, אוקיי? לא. אני אומר משהו אחר. אני אומר שבפרקטיקה, כאן,
זה יותר חווייתי. עכשיו, בסוף אתה צריך להתבונן עם עצמך, אבל כאן זה יותר חווייתי ההתבוננות. אבל זה, יש לך גם שאלות. לא אכפת לי, נגיד שאין. נגיד שהוא בא ושותק. בפועל, יש. האם אתה, כמו אומרים במתן תורה, כתוב, כל העם רואים את הקולות. הם לא רק שמעו, הם גם ראו. אז הוא אומר, זה יותר ממשי. זה לא, זה פחות מופשט. זה אתה יכול יותר למשש את, את המידע. עכשיו פה, ברמה החושית, אחר כי למה? כי כשבן אדם הולך ברחוב ואומרים לו, תקשיב, אומרים לו, כואבת לך הרגל, לא אכפת לו. אבל כשנותנים לו מכה וכואבת לו הרגל, אכפת לו. למה? כי הוא חווה דרך החושים. כאילו, כי הוא בחושים, אומר, הנה, הנה, אני רואה קיר, אני רואה שאני לא יכול לעבור דרך הקיר. הנפרדות היא חושית, אתה בחוש רואה שאתה לא יכול לעבור דרך הקיר. אז פה, דרך החושים, יש לך עוד, אתה מקבל את המידע לא רק בצורה מופשטת, אתה אומר, זה איזה הרצאת וידאו, אבל עכשיו אני בעולם האמיתי. פה זה העולם האמיתי. זה יותר ממשי מאשר, מאשר חוויה מופשטת של וידאו. הבנת? זאת אומרת, זה פחות... בסדר, גם בשבילך אתה צריך להבין את זה. על העיקרון, מה זה משנה? בסדר, הבנו?